כל בן אדם שעבר גירושים, גבר או אישה, ושמעו את ההקלטה של בן-אל, הם לא שמים שהוא מקלל את בת זוגתו או את הילד שלו. הם שמים שהוא צורח, הצילו, הצילו, הצילו. אני אחד מהאנשים שעבר גירושים מאוד קשים. ותאמינו לי, ואני מקווה שאתם בחיים לא תדעו, אנשים שהיום שופטים, הולכים להתראיין ואומרים, איך הוא יעז להגיד דבר כזה על בן שלו או על בת זוגתו? אל תשפטו, כנראה אתם עוד לא הייתם שם, ואני מקווה שבחיים לא תהיו שם. אבל לפעמים הגירושים או פרידה או בית משפט או דברים האלה משגעים אותך כל כך, שאתה אומר דברים שאתה באמת לא מתכוון. אתה פשוט רוצה לפגוע, לפגוע בבן או בת זוג שלך כדי שהיא תרגיש את הכאב שלך. ואז אתה זורק משפטים שאין להם שום קשר למציאות. אז אל תשפטו. תחבקו בן אדם כזה. הוא צריך אהבה. בן-אל, אני נפגשתי איתו כמה פעמים בודדים. לא יודע אם הוא בן אדם מדהים, או בן אדם בסדר, או בן אדם... אני לא יודע. אבל אני יודע מצב, איפה שהוא נמצא, לפי איך ששמעתי אותו. הבן אדם כמעט השתגע. אז אנשים כאלה צריכים עזרה, לא. והחברות האלה שהיום זהו מפסיקים לעבוד איתו, אתם חברות של אפסים. במקום לחזק בן אדם, אתם דורכים עליו בזמן הכי קשה, אתם חברות של פאקינג אפסים. תתביישו לכם. ואני מקווה שכל גרוש וכל גרושה יפסיקו פאקינג לקנות את המוצרים שלכם. שתדעו את המקומכם בלית. ולכל השאר חבר'ה, אל תשפטו. תחבקו ותנשקו. אוהב אתכם.